היום הזה והאירוע הזה הוא בשבילכם, ומכל הלב אני אספר לכם איך זה התחיל. באמת אחרי מבצע צוק איתן שמעתי בטלוויזיה, והיה בזכות שפרה, שיש חיילים שנלחמו בצוק איתן, חיילים בודדים, שאין להם ארוחת חג. זה דבר שאני חשבתי שלא יעבור בשתיקה, לא יעבור בשתיקה מבחינתי, בלי קשר לצבא או לראש הממשלה או לממשלה שצריכים ויעשו, ואני בטוחה שיעשו. אבל אני הרמתי ישר תוך כמה ימים, ובעזרת מודי, שלקח את האתגר, ואני יודע, אתגר אותך הרבה. אמרתי כמה שצריך, ארגנו כמה מאות אלפי שקלים, ואמרתי, נהפוך את זה למסורת. כמובן שהעליתי את הרף היום, לפסח אמרתי, צריך להעלות כל פעם את הרף. לחצי מיליון שקל, ואני מקווה שיהיה. אז אני גם מצדיעה לכם וגם אוהבת אתכם, בשם כולנו, אנחנו באמת משפחה אחת גדולה. שרק יהיה לכם ולנו טוב, ושלא יהיה שום דבר שהוא קשה. אבל אם קשה, תמיד תרימו טלפון, ותמיד נשמח לעזור. אז באמת חג שמח לכם ולכולנו, שיהיה חג כשר ושמח.